יש לנו יסוד אחד גדול שצריכים באמת ללמוד אותו בעזרת השם יתברך, יסוד של מה שהתורה הקדושה מצווה אותנו, אהבת הרע ואהבת הרעך כמוך. אדם צריך לקבל עליו קבלה גמורה ושלומה. אנחנו כל תפילה, לפני תפילת השחרית, רק אנחנו קמים, אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת רעך כמוך, ואני אוהב את כל אחד ואחד בני ישראל. תדעו שזה הדבר הזה, זה הדבר שיביא לנו את הגאולה. כולנו מחכים לגאולה השלמה. התחלת דגאולה, התחלת דפורענותה, התחולה, מה התחלת? אבל מה שאנחנו מחכים, מחכים לגאולה השלמה. וזה כל הציפייה שלנו, כי לישועתך ציווינו, שואלים את האדם, ציפית לישועה, מה שכל אחד ואחד מצפה, שהקדוש ברוך הוא יגאל את עמו ישראל בקרוב. זה יפתור את כל הבעיות, כל הזה. לא, האמת, שמה שכתוב בספרי הקבלה, שכל הכוונה שלנו צריכה להיות, כי לישועתך קיווינו. מה זה לישועתך? לישועה של בורא עולם, כי קודשא בריך הוא שכינתא בגלותא. צער דשכינתה, השכינה הקדושה בצער גדול, בצער גדול שכך נמצאת בגלות. כאמר, נשבע הקדוש ברוך הוא שלא ייכנס בירושלים של מעלה עד שייכנס בירושלים של מטה. אז כל זמן שאין בית המקדש, אז הקדוש ברוך הוא כביכול אין לו את הבית. איזה בית אשר תבנו לי וזה מקום מנוחתי, הקדוש ברוך הוא. ומה הדבר שיכול לקרב לנו את הגאולה השלמה? הדבר הראשי זה העניין הזה שאנחנו נאהב כל אחד, אחד את השני, בלב הנפש. וכשבן אדם אוהב אחד את השני, הקדוש ברוך הוא עושה ניסים ונפלאות לבן אדם, אפילו שבאדם לא ראוי שיתקבל, יקבל מה שהוא צריך לקבל, הוא מקבל את זה. יש... ראיתי סיפור בבני ברק, זה מספר בעל המעשה, האבא מספר את המעשה הזה. בבני ברק למדו בתלמוד תורה, שני תלמידים מובחרים, המובחרים של התלמוד תורה. שניהם חברים, ידידים, למדו כל כך, וגם ההורים היו אוהבים אחד את השני. הייתה להם אהבה גדולה מאוד מאוד. עכשיו, יש חוק בישיבות, ישיבות קטנות, כשמתקבל, יש מכל תלמוד תורה, הם רוצים לקחת את אחד, כדי שיהיה להם מה שנקרא ביטוח, שכל שנה ייתנו להם את האחד הכי טוב, ואז התלמוד תורה, לא התלמוד תורה, הישיבה הקטנה, הופכת להיות הישיבה המובחרת. וזה ככה, זה, והם עובדים על זה יומם ולילה. שמכל תלמוד תורה, לא, אתה תיתן לנו רק את המובחר. וזה, בקיצור, זה העבודה שלהם, עבודה קשה מאוד. וזה, והנה, עכשיו, שני הילדים האלה, הם היו המובחרים של הכיתה. ועכשיו, אמרו לתלמוד תורה, תשלחו לנו תלמיד אחד, רק אחד אנחנו מקבלים, לא יותר. כדי שאם נקבל שניים, אז לא נוכל מתלמוד תורה אחרת לקבל, ולא ייתנו לנו יותר. בקיצור, התלמידים היו צריכים לבוא להיבחן. עכשיו, כשהם הלכו להיבחן, אז תראו מה זה. כל אחד מהאבות הלך והדליק נרות והתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תקבל את ה... שיתקבל הבן של החבר שלו. לא הבן שלו, שיתקבל הבן של החבר שלו. והשני יתפלל שיתקבל הבן של החבר שלו. ולא רק זה, אמר הבן זה שהלך להיבחן, אמר ריבונו של עולם, אני שלא יהיה בצער החבר שלי, אם נתקבל שנינו טוב, אם לא, אני רוצה תקבל את החבר שלי, לא אותי, תקבל. כך
عاد كدك أفاك زود شمعو دبر بيلي خشاب مي روش الشنا كبار أوتو روش شفا كتنا اتسلو محلات ومكبل راك حدي كوفيد انتهار اك حد من تلمو تورا خشاب باو الفناف شنهم نفحنو في مشتاقيا ايجي ايجي لديم افل يش لي كبلا اني كبار سيكمتي כבר תכננתי, אני הנדסתי את הכל, זה הכל זה ארכיטקטורה, זה כך בונים את, את הישיבה, כמו, זה כמו תוכנית, זה לא סתם, זה תוכנית, זה כמו הנדסה, הנדסה קרבית, זה לא סתם. וואה, זה קרבות מה שהולך בישיבות הקטנות, מי שיודע, אנחנו יודעים, עברנו את זה עם כל הילדים. בלי עין הרע, ועכשיו אנחנו עוברים גם עם הנכדים, גם כן, בלי עין הרע. זה, תדבר זה, תדבר עם זה, תדבר זה, תדבר עם הראשיבה הזה, תדבר עם המשגיעה, תדבר עם הרם, תדבר עם הזה, תדבר עם המנהל של הבית ספר, תגיד לו שהוא הכי טוב, תגיד לו ש... אוי, אתם לא יודעים מה זה. זה משהו קשה מאוד. אנחנו מדברים עכשיו על ישיבות מובחרות שאתה רוצה שיהיו במקום, בטופ. בקיצור, שני הילדים האלה באו לפני הראשיבה. הראשיבה בחן את האחד, אחר כך בחן את השני. אמר, קדושי עליון, אין כמוהם בעולם. מה אני עושה? אני לא יודע, אבל אני חייב לקבל רק אחד, כפי מה שסוכם, ככה תוכנית. אני עוזב את התוכנית, שום דבר. אני סוטה מהזה, מהכיוון שלי, אני מקבל את שניהם, מה שיהיה יהיה, לא מעניין אותי שום דבר. מה שלא יתנו לי, כן יתנו לי מישיבות אחרות, לא מעניין אותי. קיבל את שניהם. מה? איך ייתכן דבר כזה? אבל זה התפילות של ההורים, שכל אחד לא יתפלל על עצמו, יתפלל על השני. וכל כל המתפלל על חברו, והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. עכשיו, מה הפירוש? מה הפירוש מה שרבותינו אומרים? כל המתפלל על חברו, והוא צריך לאותו דבר, אז הוא נענה תחילה. מה ביאור? ראיתי פירוש נפלא מאוד. מתי אתה תענה תחילה? אם אתה מתפלל על חברך, כאילו שאתה צריך את הדבר. לא כמו שכאילו, אתה יודע, ריבון שם, תיתן לו, זה לא. כמו אתה תתפלל עליו, כאילו שאתה צריך את הדבר. אם תתפלל על חברך, כאילו שאתה צריך את אותו הדבר, אז תענה תחילה. אתה תענה תחילה. וזה המתפלל על חברו, והוא צריך לאותו דבר. הוא מתפלל עליו בצורה כזאת, כאילו שהוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה, הוא יענה תחילה. וזה בעצם, ואהבת רעך כמוך, שאדם שאוהב ונכנס באהבה לשני, או נותן את אהבתו לשני, כמה הוא זוכה. ולהפך, חס ושלום, שם רחם. להפך, אי אפשר לתאר מה זה עניין של להפך. אני אומר לכם, מספר לכם סיפור. אני סיפרתי את הסיפור הזה, הזדעזעו אנשים מהסיפור הזה. זה סיפור, מעשה שהיה ברוסיה. ברוסיה היה איזה כפר, איזה כפר אחד. כפר. היה שם בכפר הזה, היה איזה בחור אחד בכפר הזה, אפילו שוב, זה כפר, כפרים. אילוי, פיקח, מכונן, כישרוני. והוא, כל פעם כשעושים איזה בר מצווה, אומרים לו שהוא ידבר לבחור הזה. הבחור הזה מדבר, מתקבל כל הדברים שלו, אוהבים, מה זה? איזה מתיקות יוצאת מהפה שלו. והנה, עכשיו הבחור הגיע לפרק, האיש מקדש את האישה, כן, צריך לקדש, צריך להתחתן. אז חיפש אישה, מצאו לו איזה בחורה מהכפר, שהיא פחות או יותר מתאימה לו, נכון, היא לא הכישרונית הגדולה והמכוננת כמוהו, אבל אם אתה, הוא יכול לחיות איתה. באמת הוא נפגש איתה, וסיכם שהוא רוצה להתחתן איתה, קיבל שהוא רוצה להתחתן איתה. בסדר. סיכמו שהם מתחתנים.
تجمعوا دفر بيلي حركه هبا حورسي امر لي عتسمو كش كفر موعد حتونا او اسبوعين بثلاث امر ما اني كزم حنان اني كزي كشروني اني كزم مكوبل بكل بكم اني اتحتن ام شا كفريد واني شاعر كفري كل عام ما بيتم اني اولخ لعير هلخ لعير عير ترنستوف تمشي ماشو زي عير احد هلخ لشاما عير جدوله של عشيرين وشو بالي شاما היו כאלה ששמעו אותו פעם בזה. אדם חונן, שמה, כן, אני נהייתי, פתאום זרק להם שהוא נהיה עשיר, מיליונר, יש לו שטחים, יש לו זה, הוא משתתף עם כל מיני אנשים, והיום הוא משהו גדול. מה אתה אומר? כן, יתר כך. התפרסם השם שלו, וגם התחילו לדבר. בקיצור, היה שם איזה המיליונר הכי גדול של העיר, שהייתה לו בת. בת מכל הבחינות ואמרו שהיא אולי מישהו איזה שטחן אמר לו תשמע יש פה מישהו מכונן וגם עשיר וגם זה כן מה אתה אומר אני אראה אותו בא דיבר איתו אמר לו כן פה תסתכל זה מתאימים מצוין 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 אף אחד לא יודע מה הוא שתם חתיכת כפרי אין לו בכלל לא הוא תפרן אבל הוא וצריך להכין את החתונה ולהכין זה אז הכל על חשבון הכולל על חשבון חמיב היום אלה חמיב זה אחר כך יש לי את השטחים שם את זה נראה כבר איך להסתדר בינינו וזה בקיצור הצליח למכור את הלוקשן שלו ובאמת זה התקבל אצל חמיב והוא הכין לו את האולם הכי מפואר ואז עכשיו עשה הזמנות אמר אני אלך לכפר, אני הנה הצלחתי לקחת את בת המיליונר הכי גדול וזה, הלך לכפר ולחלק הזמנות, באו לחברים שלו, מה אתה עם המיליונר פלוני אלמוני, בא, מה אתה אומר, כן, מה, אני אחד העשירים הגדולים, אני בעצמי, מה אתה מדבר, מה נהיית ככה, איך נהיית פלא, מה אתה אומר, בקיצור, אבל היה לו איזה טעות פטלית, של זהירות בכבוד הזולת. הוא לא נזהר בכבוד הזולת. כשהוא חילק את ההזמנות, הוא רצה להראות לקלה הזאת שהוא עזב אותה, העזובה מסכנה, והיא לא התחתנה לשום דבר. אז רצה להראות לה, תראי, מה אני שווה, את חושבת, מה הייתי מתחתנת כפרית כמוך? תראי, מה, שלח לה הזמנה. היא... זאת אומרת, זה קינטור, לקנטר אותה, תראי מה זה. היא קיבלה את ההזמנה, כמעט התעלפה. מה? ככה פוגע בי, ככה זה, ולא מתבייש, שולח לי כדי שלהראות לי שאני זה, ואני נשארתי גלמודה, וזה, אז ביום החתונה, יהיה רצון שביום החתונה שהיא תתחתן, שהוא ייכנס לקבר. כך קיללה אותו. שביום חתונתה, שהוא ייכנס לקבר. למה עשה לי ככה? בצורה, לא מספיק עזב אותי, עכשיו וזה אותי, שולח לי הזמנה שהוא מתחתן עם המיליונר הגדול, וזה, תשמעו, עבר 4 שנים. 4 שנים עבר מאז. היא מסכנה, אף אחד לא רוצה לקחת מנותקת שידוך, וזה, זה, בני אדם חוששים. עד שבסוף גם קרה איזה מקרה שאחותה נפטרה והשאירה, בעלה נשאר מסכן עם ילדים וזה, והציעו, אמרו תיקח את גיסתך, היא בן כך זה, בחורה וזה, וביום החתונה שלה, אחרי 4 שנים מאז, פתאום קיבל איזה כאב בקיבה, הלכו לזה פנדיצית, זה, בשולחן הניתוחים, היא נכנסת לחופה, והוא בשולחן הניתוחים מת. לא עלינו. מה זה עניין של פגיעה? שני דברים, לימוד שנלמד רבותיי, שני דברים. כמה אדם צריך לזהר, שומר פיו ולשונו, וגם פגיעה, פגיעה בזולת. לא לפגוע בזולת. לראות תמיד, אפילו יש לך איזה מחלוקת איתו,
תראה לצאת בשלום. לא לפגוע בזולת. זה שני הדברים הללו. הפגיעה שהוא שלח לה את הזמנה לפגוע בה, והיא שהיא קילה הוציאה כלל המאפה שלה גם כן. כמה צריך לזהר מהעניין הזה של כללה. שמר לכם, שמר לכם. זה, אני אומר לכם, זה דברים. היה איזה אדמור, כך סיפר לי מישהו. היה איזה אדמור. ברוך אתה, נהג להבין לכל עולם של כל נהיה בדברו. היה איזה אדמור שבא אחד מסכן, אומר שהוא קיבל את המחלה, ויש לו ילדים קטנים, ומה הוא יעשה, כך, בא אצלו עושה שם. והאדמור הזה לא שם לב, מסכן, רצה לנחם אותו, וזה, אבל מה? הוא אמר, ביטא איזה ביטוי. הוא אומר לו, מה אתה יש לך זה? הוא אומר, הוא לא יהיה אכפת לו שהוא יקבל את המחלה שלו, כי אתה, הוא כבר גדול, מבוגר, הילדים שלו נשואים, אבל אתה ילדים קטנים, וזה. הוא אמר, אם הוא יהיה מקבל את זה, רחמן אלצלן, רחמן אלצלן, האדמור הזה קיבל את המחלה הזאת ונפטר. עד כדי כך. לזהר, רבותיי, הדיבור כתוב בזוהר הקדוש, שהדיבור של האדם זה גבורות דקדושה. כל דיבור שבן אדם מדבר, לזהר מאוד, חס ושלום, לזהר. לזהר היה אחד, מה זה הדיבור? רבותיי, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. היה אחד בצרפת עשיר, מיליונר אחד. זה סיפור נורא, הסיפור הזה. הוא אמר, לא היה מקווה שם בזה, אמר, הוא פותח, הוא מוסר נפש בשביל לבנות מקווה. הוא מוסר נפש. הוא מוסר נפש בשביל לבנות מקווה. כך הוא אמר. הוא מסור נפש בשביל לבנות המקווה. באמת, בנה מקווה, מפואר, הכל, מצוין, חנך את המקווה, הכל וזה. לא עלינו, תשמעו מה זה. הוא אמר את המילה הזאת, מוסר נפש, בר מינן. הבן שלו, הקטן בגיל שנה, לא יודע, זחל, נכנס לזה, טבע במקווה. דבר נורא, מוסר נפש, בשביל המקווה. אמר, עכשיו הוא מבין שהוא, למה הוא טבע. כי הוא אמר את המילה הזאת, הוא מוסר נפש בשביל המקווה. בגלל הדבר הזה שאמר מוסר נפש, זה בעל העניין הזה של מסירות. אסור לאדם גם. אני פעם אחת ראיתי אדמור אחד, אדמור צדיק, אדמור הזקן של סדיגורה. אז אני יושב בסוכן ונותן איזה... עם החסידים. אז בדיוק אני נכנסתי למקווה, יצאתי מהמקווה, ונכנסתי, ראיתי את האדמור, וואו, כבוד קדושת האדמור, יברך אותי, וזה, זה, שאני אזכה, שזה, למסירות נפש, וזה. אומר לי, תזכה למסירות נפש לאורך ימים ושנות חיים. תשמע, כשאתה אומר, אתה שומעים מה זה? אומר לי, לאורך ימים ושנות חיים. זה, כי לא אומרים רק מסירות נפש. אתם רואים מה זה? דיבור של אדם קובע. מה שאדם מדבר, שם רחם. יש הרבה אנשים שנשארו מסכנים או קווי שידוך. הם לא מתחתנים והם לא מבינים. למה? שפעם אחת מגילה להם אדמור אחד קדוש לי, איזה בחורה אחת, אמר, תגידי, פעם אחת את דיברת זה מתוך כעסך או משהו, איזה דבר. היה, הציעו לה איזה דבר. הציעו לה איזה בחור, לבחורה הזאת. ואמרה, אם אתם רוצים שאני ניפגש, היא לא רצתה. זה שמע, לא רצתה להיפגש איתו. אם אתם רוצים שהיא תיפגש איתו, אבל היא לא תחתן לעולם. עד כדי כך. ומסכנה, נשארה, לא התחתנה לעולם. לא התחתנה לעולם. לא התחתנה איתו ולא התחתנה לעולם. ולמה? כי ביטוי בשפתיו. אדם צריך להיזהר מאוד מאוד. כל מילה שאדם מדבר זה קובע בחיים. זה לא סתם. בן אדם אומר, אתה דיברתי, אז מה? אסור בן אדם לדבר? כן, אסור לאדם לדבר.
כי הדיבור זה גבולות קדושה, וזה פועל על האדם. וזה מה שאנחנו צריכים להבין, יסוד אחד גדול. כל החיים שלנו, זה והכל בידו יתברך. אשר בידך נפש, כל חי, כל חייו של האדם, הכל בידו של בורא עולם. כל מה שאנחנו נפול, סיעת הדשמיה, עם ישראל חי. אחד אמר, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה את זה נס גלוי. אמר לו מישהו, אתה לא רואה בעיניים שלך כל רגע ורגע איזה נס? אמר לו, מה אני רואה? איפה נס? נס גלוי. תראה, כבשה אחת נמצאת בתוך זאבים טורפים, 70 זאבים טורפים, לא 70, מיליונים, מיליונים, מיליארד, מיליארד זאבים טורפים, והכבשה הקטנה הזאת יושבת שם אחוז אחד בסך הכל. אנחנו אחוז, גם לא 10%, שתדעו, לא 10%, אנחנו אחוז אחד. כל עם ישראל, כל עם ישראל שנמצאים בארץ ישראל, אנחנו אחוז אחד, מכלל כל הסובבים אותנו, אחוז. זה מיליארד ערבים, מיליארד צמאי דם, כל רגע ורגע בשבילם, מתי כבר, מה, לא רוצים שום דבר, רק שלעקור את עם ישראל. ועם ישראל נשאר חי וקיים, ובונים ויוצרים וקשרים ורכבות ובניינים וגורדים ופינויים ופינוי ובינוי וזה, מה לא, ושכונות חדשות וערים חדשות, ועם ישראל מתפתח בלי עין הרע, הולך ומתחזק. מה היה לפני 70 שנה? כמה היה פה? מיליון אנשים? אני לא יודע אם היה מיליון אנשים. לא, איפה היה מיליון אנשים? לא היה, לפני 70 שנה, מה פתאום? לא היה אפילו, כמה היה? 300, חצי מיליון, בלי עין הרע. הנה, ברוך השם, הגענו בסייעת הדשמיה. אנחנו היום, בלי עין הרע, יותר מ-7 מיליון בלי עין הרע. ובעזר, כן ירבה וכן יפרוץ, וכן יפרוץ בעזרה של 10 מיליון זעים, רק יהודים לבד. יהודים 7 מיליון. אנחנו 7 מיליון, בעזרת שם נהיה, אל תדאגו, עוד מעט אנחנו, עוד 5 שנים, עוד 4-5 שנים, אנחנו 10 מיליון בטוח, אל תדאגו, זה נכנס לתקן, זה ברוך השם. איי, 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 כן, אז הוא אומר, אבל רבותיי, בוא נגיד לכם דבר אחד. אז אחד, אהבת ישראל, אהבה אמיתית. בית, זהירות בדיבור, להיזהר בדיבור שלנו. וגימל, כל הזמן שיש לנו איזה רגע, זמן לפתוח ספר, לקרוא משנה, לקרוא אגדה, לקרוא מדרש, לקרוא רשי, לקרוא תהילים, כל הזמן להיות צמוד לקדוש ברוך הוא. כי התורה היא המגנה, אני חומה ושדי כמגדלות. אני ברוך הבא בזוודיה, ברוך הבא, הנה בזוודיה, כי יא. ברוך השם, יופי. הנה רק נשיר את השיר הזה לכבודך. הנה ברוך הבא רבי זוודיה. השם ישמר לך בחייך. הוואי, מה איזה יופי. ברוך הבא. אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? כתיית בין ישראל ועוסקים בתורה. תדעו רבותיי, אני אומר לכם, אלה שחשבו מסכנים החילונים, שחשבו על יום העצמאות וזה בדיוק איך, זה שכולם יצאו לשדות ולקרמים ויצאו למנגלים ויצאו לזה. ותיכנס עכשיו לבתי כנסת, מלאים בתי הכנסת, לא פה, בחולון, בראשון לציון, בכל הארץ כולה. מי אלה? גם באלת יש ברברב, 4-5 ברברב דחד יומה באלת. באלת, בלי עין הרע. מלא גדוש, מקריית שמונה ועד אלת. מלא. כתיית בין ישראל, אומר זוהר הקדוש, ועסקין בתורה, קודשי הבריחו אומר, לפמליה דילה, חזו חזו, אומר הקדוש ברוך הוא לכל הפמליה שלו, של כל המלכים, תראו, תראו בניי, חביביי, דמשתכחין בצרון, תראה איזה צרות, תראה פה זה דריסות, פה זה פה עיריות, פה זה, כל מיני דברים, רחמנית, אבל לא נוטשים את התורה שלי. קדיית בין ישראל, קדיית בין ישראל, ועסקין בתורה. קדיית בין ישראל, קדיית בין ישראל, ועסקין בתורה.
وتشابري خمر لبا مال يدي لك وتشابري خمر لبا اي خزلو خزلو بناي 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 حبيباي خزلو خزلو بناي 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 حبيباي دم اشتاكين بصارون دلهم وعسكين برايت ديلي דם ישתכחים בצער הום דלהון ועסקים בוראי דדילי קדיאלת ונסרובל קדיאל ונסרובל ועסקים בוראי קדיאל ונסרובל קדיאל ונסרובל ועסקים כן, שם שמור אתכם אוי מלא פעם על ידי חזו חזו בניי בוניי בוניי חביביי חזו חזו בניי בוניי בוניי חביביי דמשתק בצרום דלהון ועסקים בוראי תדילי דם אשתכחים בצרום דלהון ועסקים בוראי תדילי תזכו לשנים רבות עימות וטובות והשם יגאל את עמו ישראל בקרוב גאולה שלמה הנה הגאון רבי זבדיה הכהן ברוך השם נמצא פה והוא ימשיך את הדברים בעזר השם מטעם בלבבות אני אברך את כל המאזינים היקרים השם עמכם בכל אשר תפנו תשכילו ותצליחו תברכו מפי עליון השם וכל הציבור הקדוש נשים אנשים נשים וטף השם עמכם והשם יתברך יאריך עמכם וימינו בטוב שנותיכם בנעימים שיהיה זה לעילוי נשמתה של המנוחה מרת חנה בת שוש בת שושנה ירוח השם ולעילוי נשמת המנוח הרבי יובל לפתה שמואל בן יוכבד רוח השם נחנו בגן עדן